עכשיו אנחנו בסיפור הבא, שני שריונרים שלחמו בצוק איתן, הגישו בשבוע שעבר תביעת ענק על סך 2,600,000 שקל נגד חברם, לטנק, אחרי שזה העיד נגדם בפני שוברים שתיקה, על כך שלכאורה הם ביצעו ירי חסר הבחנה לעבר אזרחים פלסטינים. אותם תובעים בחרו שלא להתראיין, אבל הבוקר אנחנו מדברים עם לוחם אחר שהיה איתם באותו טנק, ממש ברגעים מהם, וגם עכשיו מצטרף לתביעה. ברגעים שהם פעלו לכאורה כמו שהוצג בעדות לשוברים שתיקה. זה נתנאל מזרחי, היי נתנאל. היי, בוקר טוב. והנה עורך הדין רון לוינטל, שמייצג את התובעים. מה הם אומרים, התובעים? התובעים אומרים שהעדות הזאת, so called עדות, גרמה להם נזק אדיר, הכניסה אותם לחקירות במצח ועננה מעל הראש שלהם. מי שהיה איתם, גם בטנק וגם בכלל שם בצוק איתן, זיהה כמובן במי מדובר. והם הוצגו כמי שיורים ללא הבחנה, מתוך הנאה, ככה באיזה רוכב אופניים פלסטיני שעובר, בתור מטרה הנאה, הם יורים לזכר חבר שלהם, סתם ככה מטחים וכולי, וכאשר הדברים האלה באו לכדי עימות ומבחן במצח, גם על ידי המעיד, נותן העדות, התברר שלא מיני, לא מקצתי, לא היה ולא נברא. מה שאגב לא מונע משוברים שתיקה להמשיך להשתמש בסו קול עדות הזה עד היום. כן, זה קודם כל זה, אתה יודע, זה... מה הנזק שחולל השקר הזה? זה הופיע בוושינגטון פוסט וב-CNN, והשתמש לפרלמנט האירופי, ונכנס לדוחות, אני לא יודע אם לדוח גולדסטון או לדומיו, וזה, תראה, היה איזה שלב שעשו ערב הקראה, שיש קהל וממש מקריאים את זה, כמו היה זו יצירה של נתן זך, שמקריאים ככה בפני הקהל הרחב. אני מכיר את האירועים הרוחים. כן, אבל זה היה, אבל גם היו בכלי התקשורת, וגם אחרי שהוא חזר בו, אמר, זה לא בדיוק, זה לא ככה, בא וצחקק שם בעדות, כשהוא נחקר, זה לא גורם להם להסיר את זה, או לפנות לכל גורמי התקשורת שבהם זה הופיע לגיטימציה, אנחנו חושבים לעשות עכשיו איזה תיקון, לא היה. כל הסיפור הזה של העדויות האלה, אני מתרשם, לפחות מהמקרה הזה, שהוא לא נועד בשביל לעשות באמת בדק בית פנים ישראלי ולבדוק אם היה תקלות מוסריות, אלא הוא נועד לעשות ככה רעש תקשורתי וכו', יותר כלפי חוץ ופחות כלפי להבין פנימה. והנזק שנגרם הוא לחיילים שאני מייצג הוא גדול, והם רוצים לעשות לזה סוף, גם לשמועה שהם פעלו בצורה כזאת לא מוסרית וכו'. וזה בא לנו בתזמון נורא, אתה יודע, משעשע או מוזר, שבדיוק זה, כי הגשנו את התביעה ולא יכולנו לצפות את זה מראש, ויצאה הפסיקה של ג'נין של מוחמד בקרי, שהיא מתכתבת עם זה. זה גם כן מקרה דומה שבו מישהו ממציא איזשהו סיפור, וחיילי צהל ניזוקים תדמיתית מתוך העניין הזה. אז זאת התביעה בגדול, ואם תדבר עם... אני אדבר איתו, אני חושב שהוא יהיה לפה בשביל לדבר, לא מסתם להקשיב לשיחתנו. היי נתנאל. היי, בוקר טוב. מה העניין? מתי היית באותו טנק, עם אותו בן אדם? נכון. עם אותם חברים? קודם כל, היינו ב... אתה יודע, לחימה. אין דבר כזה ירי ללא צורך. יש לנו נהלים, יש לנו... אנחנו לא יכולים גם ככה סתם לראות. כל ירי שאנחנו מבצעים הוא מפקודה מלמעלה. וזהו. אנחנו לא יכולים ככה סתם לראות בבית, זה לא... זה אפילו הפוך לפעמים. לפעמים, בגלל שלא ירו, היו, מצד שהחמאס הוא שולח אנשים קרוב אל הלוחמים, הם לא ירו בו, הוא חזר חזרה, ואז זה בעצם שימש מסתבר כמין סמן לחמאס על איפה לראות. דרכו, זה אפילו הפוך, זה אפילו גרם איך לכוון נכון על החיילים שלנו. אבל כל הטענה שהם החליטו על דעת עצמם, פשוט בתור שעשוע לפעמים, או בתור נקמה, לראות ולכוון לעבר מטרות חיות כך סתם, מציג אותם ממש כמו ברברים, מציג אותם כמו אנשים מאוד לא מוסריים. אגב, זה לא רק ששוברים שתיקה פעלו, לקחו את העדות והשתמשו בו לבד, גם אותו נתבע, אותו חבר לצוות, גם הוא בעצמו התראיין. הלך והתראיין בתקשורת העולמית, בעצמו. עכשיו הוא קצת פחות רוצה להתראיין, עכשיו הוא קצת פחות רוצה שנחשוף אותו, אבל הוא הלך והתראיין והפיץ את הבשורה לא רק באותה עדות ראשונה, ואת העדות כמובן חתכו לכל מיני עדויות, שמו הרבה עדויות כאלה ולא אחת, כדי שלא... אתה, יש טריילר, יש כאילו ממשיכים, ואני באמת חושב שצריך, העדויות האלה, צריך לבדוק אותן. אי אפשר פשוט, כל אחד שבא נותן עדות, לקחת אותה as is כמו שהיא, לשים אותה ולהפיץ אותה בכל העולם. לא בודקים את זה קודם, לא עוברים איזה מסננת, לא נותנים לכוחות, לאנשי מקצוע לבדוק את זה. זאת לא עדות. הם קוראים לזה עדות, זאת לא עדות. זה יכול להיות המצאה, הפרחה, זה לא עדות. ככה לא בודקים עדות, והנזק שהם גורמים גם לתובעים עצמם, לחיילים, אבל גם באופן כללי לצה"ל ולמדינה, נזק אדיר, באמת.
חוסר רצינות מוחלט.